שלום וברכה לכולם. יש לנו מסר חשוב לעם ישראל. היה לנו שיחה עם הרב ארימינוב רבי, האדמור מרינמוב, והאדמור מסר מסר חשוב, ואנחנו נשמיע לכם את השיחה. חובה לנפץ את הפסל. הפסל שנמצא עדיין במסיבה בקיבוץ ברי, חייבים לנפץ אותו. הוא עדיין שמה. צריך לחפש, לנפץ אותו, ואז בעזרת השם הכל יסתדר. כל עוד שהפסל הזה קיים, זה לא טוב לעם ישראל. והנה השיחה עם האדמור. אבל פשוט להגיד לאנשים, רבותיי ורבותיי, חייבים לעשות כל הפעולות המאמצים, מי שיכול, מה שיכול, יד לאחים, לב לאחים, חיילים, תשמידו את הפסל שהחטיא את ישראל, שהביא לנו את האסון הזה. הפסל שהרב מתכוון זה? הפסל שהיה שם בכפר שרקדו לפניו. כן, זה ברור שראינו את זה, ברור שראינו את זה, זה דבר נוראי, אבל כבוד הרב... חייבים לשרוף את הפסל מיד. זה כמו העגל שעשו בצל משה רבנו, שאז גם נהרגו 3,000 איש. כבוד הרב, האם הפסל זה מה שגרם למצב הזה, או שגם היה... הפסל כבר, כמו שאומרים... זה כבר גדי תעשה, זה כבר, זה לא רק הפסל, הפסל כבר עשה את המכה בפטיש, זה כבר, הגענו לסוף, זה, כל הכיפור שלא נתנו להתפלל. זהו, בדיוק. כל התפילות, הפסיק מהתפילות, כל החילול שבת שהולך בארץ. לפני זמן התקשר אליי יהודי שאומר, אני רוצה לשמור שבת, יש לי חנות בקניון, באזור של טניה, לא יודע איך באזור שם. והוא לא יכול לשמור שבת, כי יש לו בחוזה, הוא חתם, שאם הוא סוגר בשבת, הוא צריך לשלם כל שבת אלפי שקלים, אפשר להציע אותו משם. בארץ ישראל, ארץ הקדושה, מחייבים יהודי לחלל שבת אם לא מקבל את כנס. לאן הגענו? וזה סטטוס קו? על זה מדברים? פעם מישהו היה התבייש, היה כנס אם אתה פותח בשבת. היום אתה מקבל כנס, וזה מוגן, לא זה אורדין, זאת אומרת, זה מוגן בחוזה. אסור לך לסגור בשבת. לאן הגענו? אז ודאי כל כך מצטבר, עד שתמלא עשה, ועבוד עזרה, גיל עבויות, שפיכת דם, הכל הלך. עכשיו, לנו קשה ללכת לצורך ילדים, ונשים, אלה שחטו, איך אפשר לעשות כדבר? נשב עם יגאל עמיר בצור, אז הקדוש ברוך הוא שלח את הערבים לעשות את זה. שלחת חמאס לעשות את זה. זה, זה, זה חסד שחיכו ששלחת חמאס, ולא צריך לצאת לבד. זה עבוד עזרה. רקדו לפני עבוד עזרה בשמין העצרת. זה נשמע כדבר? זה משנה אמרתי, אותו דבר. זה לא נשמע כדבר. אני היום קודש ברוך בא לסמוך וזה, ואנחנו לא מוכים. צריכים למחות, לא להתבייש, דם על מה להשיב לפיקורס. אומרת הגמרא, צריכים לדעת מה לענות להם. היום אומרים לה, כן, אתם עשיתם חטא, חטא גדול. אתם, זה לא חטא עכשיו, זה כבר תוצאות של החטא. אתם כל הזמן מסיתים נגד הדת, נגד הקדוש ברוך הוא. אין לנו זכות להתגבר בארץ ישראל, אנחנו לא שומרים מינימום מצוות, מינימום. שבת, קצת. תארה, קצת, קצת. לא שנאוף, קצת. מה אנחנו מבקשים פה? אני הולך להלביש... לכיפה למדינה, לא, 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 לא שוויסים ולא פיות לאף אחד, ומינימום. נכון. אני לא מבקש להניח תפילין לכל יהודי בארץ ישראל, גם את זה אני לא מבקש. הוא לא יקבל עשך. אני אומר פשוט מאוד עשרת הדיברות. כבוד הרב. לא לך השם, לא יהיה לך לחלקים אחרים על פניי. זה רוקדים בארץ ישראל לפני פסל. אני יודע, זה מה שאמרנו. זה לא נשמע. אז זה לא רק שתי דיברות שחילילו, חילילו את ארבע דיברות, וחמש דיברות, לא תינוף. לא תרצח, כי אנחנו גם, מי שעושה כל זה ומודד כל זה, ולא לוחם נגד זה, יש לו חלק בזה. אנחנו סובלים מזה. הם דואגים שאנחנו נלך לצבא, אני ללך לצבא, תפנו את הצבא, ואני בונה צבא חדש. אני, התורה שלי כתוב, איך את מרקם ירדף רבבה. אני מפחד? אני לא צריך, הנה, אלא הם הכל. כל הכל יש להם, ובדיוק השם הסגירם. הקדוש ברוך הסגיר אותנו.
מה יש לדבר בכלל? נכון. תראו, מקורו, השם הסגירו, מפשט, אז הנה, עכשיו, למדנו כל זה. הקדוש ברוך זה בלתי נתפס. זה המחדל, זה המחדל, אין מחדל. המחדל זה כבר חינוך, כבר 30 שנה, 40 שנה, כל אחד זה המחדל. מחדל של חינוך, לא חינכו את הדור. מה עם עשרת הדיברות? מה המינימום? לא מדובר פה על חפירת כפרים, לא מדובר על רכבת קלה, מדובר על מינימום. יהודי, ומה אתה יהודי? אם לא שבת. כבוד הרב, האם השם יחלץ את השבויים? אני חושב שיהיה איזשהו הסדר, גם אם יהיה בלגן עם חיזבאללה, איזשהו הסדר יישאו עם האזרחים, בכל אופן יצטרו לעשות, לשחרר אותם, אחרת העולם לא יכול ללכת לא לכיוון זה ולא לכיוון זה. זאת אומרת, אסטרטגית זה לא שווה לחמאס. פוליטית זה לא שווה לו. הוא יכול להחזיק אולי בגברים, אולי להחזיק כמה קצינים, הוא לא יכול לעשות את זה לילדים ונשים, זה לא יכול לעשות את זה. החטיף הזה, כרגע הוא מקבל מכל העולם, מגנים אותו, הוא לא יכול לעשות את זה, הוא רוצה לנצח, והוא מנצח בינתיים. הוא בינתיים מנצח. הוא חייב לשחרר, כך כמה ימים הוא חייב לשחרר. לדעתי הוא חייב לשחרר. בטוח שיהיה מסע מתן פה שם, אבל אם יוריד את הפסל זה יכול להתעצר ביותר מהר. כן, הפסל כבר לא שם, זה כבר לא קיים. למה? זה עדיין שם. מי אמר שלא שם? הפסל לא, נראה לי הם הרסו את הכל. מי אמר שעשו את זה? הם הרסו את הכל, את כל השטח. אתה חושב שזה עדיין נשאר שם הפסל? הפסל נשאר, באמת הבידתי הפסל נשאר, כי נצחקתי בפעם האחרון, מישהו אמר לי שהפסל נמצא שם, זה חייב לעבור, אף אחד אמר לי שהפסל מיועד לעבור מחר למקום אחר, להוריד אחר. אז צריך להוריד את זה, נכון. מיד להחריב את זה. להחריב את הפסל. עכשיו שלחתי שליח לחבר כנסת יצחק גולדקנופ, שהתחיל לטפל בזה, אבל צריכים לדבר גם אחרים. אוקיי, אנחנו נרצית את זה. בגוש בית, חייבים לבד לפסל מיד, לפוצץ את הפסל הזה, לשרוף אותו עד דק, כמו אצל הגן. בלי שום רחמות על אף אחד, לא לפחד. כמו שעושים נשכבים על הרכבת, תשכבו פה ותשרפו את זה. זה הצעתי כרגע, על הרגע. אחרי זה נדבר עוד. להגיד כל אחד, להגיד פרק קוף מם דלת בתהילים כל יום בכל עולם, איפה שהיא נמצא שישמור לעצמו, גם החיילים כולם קוף מם דלת, חייבים להדפיס מזה קוף מם דלת, להדפיס מזה עשרות מיליון, פשוט לתת לכל יהודי שיהיה לבקית לבוק לפני שיוצא שיגיד את התפילה, השם ירחם עלינו, קוף מם דלת, רק הפרק הזה להגיד את זה כל יום, לא לצאת מהבית, שמירה לכל כרגע למסור לנפץ את הפסל בכל מחיר, אחרי זה כל אחד יגיד פרק תילים קוף מהם דלת. אוקיי, כבוד הרב, אנחנו נמסור את המילים האחרונות של השיחה הזאת, אם זה בסדר ברשותכם. תודה, תודה כבוד הרב. עם ישראל זה הכתפיים שלך, בעזרת השם. אמן, אמן. כל טוב, כל טוב. שבשורות טובות.